how the government has decided to expand the war and push deeper into Gaza. But my husband is still there. Every invasion, every bullet, every airstrike could cost him his life. בשישי האחרון חרץ הקבינט את גורלם של החטופים. החיים יירצחו והחללים ייעלמו לעד. הציטוטים מאותה ישיבה מוכיחים, זהו לא קבינט מדיני ביטחוני, זהו קבינט המוות. הם נמצאים, מה הם עברו היום ומה הדעות הפוליטיות אם תכבוש חלקים ברצועה וחטופים חיים יירצחו, אנחנו נרדוף אותך בכיכרות, במערכות הבחירות ובכל מקום ובכל זמן. נזכיר לעם ישראל יום ולילה שיכולת להביא עסקת חטופים והחלטת במקום זה להמית אותם. ידיך, ראש הממשלה, יהיו מגואלות בדם החטופים ודם החיילים שלנו.